שלום ותודה שהצטרפתם לסכיני תוקת, חלק מספר 4 על קרפיון. אם מפלטים את הקרפיון או לא מפלטים את הקרפיון, זו לא הנקודה. אני מראה יכולות של סכין. ועכשיו אני אפלט את הבורי. אני אתן דגש, ישראלי ממוצע יודע אולי לדבר על סכין, לא יודע לדבר ולהשתמש במשחזים. זה כאילו איזה הדחקה. אני לוקח את הבורי ואני אראה איך אני מפלט אותו באמצעות סכין בשר. אני מבצע גבולות, את הראש אני מפריד, שם בצד. אני רוצה את כל החלק הזה, אוקיי? עכשיו יותר נוח לי לדעת איפה אני שם את הסכין. אני שם את הסכין, אתם רואים זו ההתלכדות? אני שם את הסכין כאן, קרוב לעמוד השדרה. הנה, עמוד השדרה כאן. אני שם את זה קרוב לעמוד השדרה. והכל ברגש ובעדינות, לא בכוח. שוב, עושה את הפעולה הזאת, אתם רואים? ברגע שאתם מצמידים לעמוד השדרת, אתם בעצם לא תפספסו כלפי היד. הכל ברגש. אני אראה את זה מכאן, איך זה נראה. מה שאני רוצה לומר בסרטונים שלי, שדג לא בהכרח צריך לקנות סכין פילוט. התאמנו, יש מספיק דגים בים או בבריכה. לא ילך לכם פעם אחת, ילך לכם בפעם הבאה. הנה זו החתיכה היפה שהוצאתי. אני אראה שוב איך אני מוריד את האור בלי שום סכין מיוחדת. כאן האזור הזה הוא לא אכיל, אני חותך אותו. מה אתם אומרים? חתך או לא? אני אומר כן. הנה, סכין חתכה. אני רוצה את החתיכה הזאת. פה זה דם, אני רואה שזה סחוסי. מוריד, יש לי פה את האזור הזה של הבשר היפה. בואו ננסה לנקות אותו. מאיפה אני אתחיל? אני אתחיל מהאזור הזה, אני מכניס את הסכין כמה שיותר צמוד לעור, מוריד, יוצר לחץ, תופס כאן ו... יוצר לחץ על האור למטה. אוקיי? בואו נראה אם זה מצליח לי. גם אם זה לא מצליח לי, לא יכול לקרוא כלום, כי מקסימום האור, החלק יישאר למטה. לא יישאר פה איזה קטסטרופה. אתם רואים? במקרה הזה יצא לי טוב, כל זה לא אכיל, אין מה לעשות את זה. יצא לי עם סכין בשר, הצלחתי לעשות את זה. קרש חיתוך יותר גבוה, יביא אתכם למצב שהסכין במצב כזה. אוקיי, כזה. אתם רואים את הסכין? כמה שיותר אפס. הנה, ניקיתי את הפילה, וזה מה שיצא עם סכין בשר. אז לא צריך להיות בהכרח מקובע לסכין פילוט. הצלחתי לעשות את זה גם עם סכין בשר. אז נחזור למסר העיקרי. להבין בסכינים זה נחמד, אבל צריך גם להשחיז סכינים. ואנחנו מוכרים גם את מתקני השחזה. תודה רבה ולהתראות.